רונדו נראה לי. יאללה, גילי מובילה רונדו. יאללה. לא, בא לי קודם רכבת. בא לי קודם. זה רכבת, רכבת זה רונדו. רכבת זה רונדו. לא, רכבת זה זה. נגים בראש ואז נתחלף לפה. אז בא לי רכבת. סתם, בא לי רונדו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגילי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגילי. חג שמחה לילדים, לגיל גן ליום הולדת. חג שמחה לילדים, בידיים ובלגליים. למוסר חוט וכיף להיות סבתא לילדה נפלאה שכזו.
אוהבת אותך תלפים, תלפים מכל סנדר. סבתא, אביבה ודובלה. מאוד שמחים שאת באה אלינו ורוצים לראות אותך. אנחנו מחכים ומחכים ליום שתתחילי ללמוד בבית ספר תיכון חדש. ואז אני מקווה שיהיה לנו הזכות לראות אותך יותר אצלנו. מאחלת לך כל טוב מה שרק אפשר לאחל לילדה שאוהדים. יותר ככה מה להגיד לך, ככה הרבה להגיד מהרגע שהיית כזאת, כאילו תמיד את היית אחראית ובוגרת עם נשמה כזאת, ככה שרואה את האחר ורגישה אל האחר ויודעת מה שאת רוצה, ומגיל אפס את כבר יודעת גם לבטא את זה. זה מדהים, ואני חושבת שאת נורא כיף עם העיסוקים שלך והקישורים שלך. אני מוצאת איתך שם המון מקום משותף, זה נורא כיף. הריקוד שלך, שאני כל הזמן הולכת עם הרגל שאת העמדת את זה מעלה, ואתם צריכים לראות את זה, היא עשתה משהו כזה. ככה, רק שזה, ככה ישר למעלה. הכי גבישה שם, הכי אצילית שם, וזה הגאווה. וזהו, המון, באמת המון הצלחה בשנה הבאה. בתוך הבית ספר החדש הזה, אני כבר שקרנית לשמוע את כל הרגעויות והחוויות. ואהבה גדולה. אמא, הוא נושא את זה בחדר. אוקיי, נפק שלך. אורה, וגם המון אהבה מאיתנו כמובן. חלק המשפחה שלי פשוט לא יכלו להגיע, אבל הם שולחים את אהבתם. יומן. לפה ולגיל ולכל מה זה, הם זורחים והכל,
רק להיות גם. אתם תפרו שבת לשרח אותה ביום הולדתה. שישו לי שלי, מתוקה שלי. חשבתי לברך אותך, יקירה שלי. ומצאתי את עצמי כל כך נרגש, ואמרתי לעצמי, הרי אין לי מילים בכלל. לבטא את כל השני מרגיש. אין בכלל מילים. מה, יהיה נפלא אם אני אברך אותך, ואני אתאר בברכה שלי איך את בעצם הצגת וביטאת את עצמך בראיון קבלה שלך בתיכון חדש. כשגילי ישבה בין שמול המנהלת של בית הספר והיועצת ומנהלת בית הספר אמרה לה, טוב, תציגי את עצמך, מי את גילי? החיוך המתאים שלה, לעיניים הנעימות שלה של מי שורת, לעיניים של מי שדיבר איתה, את היופי שלה, שרואית ציים כל כך יפה. מה זה? ואז גיל בחרה להציג את עצמה, היא התחילה בתיאור של מי אני, מרות. היא המשיכה מיד סמוך לזה, היא ביטאה את האהבה שהיא אוהבת. אני חושב שזה מילה לב של כל מי שהיה שם בהקרנה של מה שרק אהבה מסוגלת לתת ולעשות. זה משהו חם ויפה, פשוט שלא זקוק למילים, וככה עובר מלב אל לב באופן ישיר ונהדר. ואחר כך היא תיארה את עצמה ביופי ובאסתטיות, כשהיא תיארה איך שהיא תמיד רקדה מגיל, לפי החישוב היא הייתה כמעט מגיל אפס, אבל איפשהו מגיל שלוש, אחרי תיקון קל במתמטיקה. זה מה התחום הכי חזק. ואחרי המהות, ואחרי החן, והיופי, ואחרי האהבה, ואחרי האסתטיקה, היא גם נתנה עוד פן אחד של, של התמודדות, ושל שקדנות, של, כן, גם כשיש קשיים, היכולת לעמוד בקשיים ולא להישבר בהם. אני פשוט הרגשתי שליבי שט ומרחף, ואני כולי בעצם הלום אושר, ורק אני רוצה לאחל לעצמי להיות כך הלום אושר עם כל הדברים האלה תמיד תמיד, ושגם אחרי זה תתמידי בכל הדברים הנפלאים האלה שיש בחבת שלי, המתוקה והאהובה שלי. אז ההיכרות שלנו עם גילי הייתה כשהייתה בערך בת כמה, 8-10 חודשים, משהו כזה. כן, חצי שנה.
בזכות עבור להיכרותנו, ובשבחת אחד, יצאנו כמובן לטיול שבע. מה אפשר לעשות משהו אחר? יצאנו לטיול, וגילה הייתה במנצר של ההורים שלה, ובאיזשהו שלב, עם הדש, התעייפה מאוד. והיא עדיין לא ידעה ללכת. היא נתנה לה יד, והתחלנו ללכת, כי היה לה כבד. אני הסתכלתי, וראיתי ילדה תינוקת שמבקשים לה ללכת. מדהים שגדלתי במשפחה פולנית, וגידלתי ילדים בפולנית. יפה מאוד.